בוא, אני רוצה לאכול. בוא, אני רוצה לאכול. היא רוצה יחס? כן. איפה יחס? איפה? איפה בוא, אני רוצה יחס? את רוצה צ'יצ'י לאכול? כן? מי רוצה צ'יצ'י לאכול? בוא, אני רוצה ילדה לאכול? תגידי לי. תגידי, את רוצה לאכול? ילדה טובה. ילדה טובה, את רוצה לאכול? איזה כלבה טובה. גם חומי חומי רוצה לאכול? כן. בוא נלך לאכול. אחד שתיים. כל הכבוד, אחד שתיים נוכל לאכול. הנה, בואי נאכל. אופה, נקום. נאכל.